בוקר טוב, כנסת. היום יום שלישי, 25 בדצמבר, י"ז בטבת. ישראל הולכת לבחירות ב-9 באפריל. ראש הממשלה נתניהו הודיע אתמול לאחר סיכום עם ראשי הקואליציה כי אין הסכמה על חוק הגיוס, וראשי הקואליציה החליטו לפזר את הכנסת בהצבעה בשלוש קריאות במליאת הכנסת כבר מחר. ההכרזה של ראש הממשלה להליכה לבחירות מגיעה לאחר שטען רק לפני כחודש שיהיה לא אחראי לפזר את הכנסת בתקופה ביטחונית מורכבת ורגישה. האם יש קשר בין ההחלטות הצפויות של היועץ המשפטי לממשלה להקדמת הבחירות? על כך ועוד נשוחח היום במשדר. איתי באולפן חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד. בוקר טוב, בוקר חבר הכנסת אוחנה. אנחנו אבל רוצים לפתוח קודם כל עם כתבנו יניר קוזין. בוקר טוב, יניר. בוקר טוב, יובל. בוקר טוב, אמיר. כן, אנחנו, אני רוצים קודם כל לשמוע ממך לוח הזמנים הצפוי של מערכת הבחירות הזאת של אפריל 19. טוב, אז מצד אחד זה היה צפוי, מצד שני זה היה מהיר מאוד, ולשם אנחנו גם מתקדמים עם לוחות הזמנים. אז עוד כמה שניות תוכל לראות על המסך בעצם את לוח הזמנים של בחירות 2019, וזה מתחיל כבר מחר. בעצם עם אישור חוק פיזור הכנסת בשלוש קריאות, ככה בעצם ניתן לפזר את הכנסת, הצעת חוק ממשלתית שתאוחד עם הצעות חוק גם של האופוזיציה. בשניים בינואר, הכנסת כבר תצא לפגרה, דהיינו יום רביעי הבא הכנסת יוצאת לפגרה, עד אז יש עוד כמה חוקים שצריך לנקות מהשולחן. איפשהו בסוף ינואר, תחילת פברואר, אנחנו מגיעים לפריימריז בליכוד, תאריך מאוד מאוד חשוב גם לחבר הכנסת אוחנה שיושב איתך באולפן. גם ינואר-פברואר הזה אמור להיות סוף ינואר, תחילת פברואר, תאריך לפריימריז במחנה הציוני. שם באמת הולך להיות מרחץ דמים קשה מאוד להרבה מאוד חברי כנסת. יניר, אתה יודע מה, גם בליכוד יהיה מרחץ דמים, אתה יודע, שיטת הבחירות היא כזאת. אתה יודע מה, אתה צודק, תודה על התיקון הזה. בין ה-21 ל-22 בפברואר אנחנו מתקדמים הגשת רשימות המועמדים לוועדת הבחירות. ב-10 במרס ועדת הבחירות מודיעה על אישור הרשימות, שזה תאריך מאוד מאוד קריטי, אם אתה מדבר על שחקנים חדשים, כמו בני גנץ, שצריך לארגן מפלגה יש מאין, אם אכן היא החליט ללכת לבד. וב-28 במרס כבר מתחילות הבחירות בנציגויות בחול, וכאמור, ב-9 באפריל, יום הבחירות לכנסת ה-21. אני רק רוצה לציין תאריך אחד קטן, יובל, 31 במרס 2009, אז נגמרו בחירות בשנת 2009, נתניהו קיבל 27 מנדטים, סוגר כבר 10 שנים של בחירות, אמנם לא כראש ממשלה, עדיין 10 שנים של בחירות, תאריכים מעניינים. אתה יודע, קודם כל גם צריך לציין ש-9 באפריל זה לא המועד הסופי, כי אחר כך נכנסים למסע מתן קואליציוני שנמשך, כן, בדיוק, שנמשך כמה שבועות, וזה גם דרמה פוליטית לא קטנה. אבל יניר, בוא תספר לנו באמת על המשמעות של יציאה לפגרה. מה זה אומר מבחינת חוקים חשובים ודרמטיים שהיו על סדר היום, שחשובים לא פחות לנתניהו? כן, תראה, התעסקנו עם לא מעט חוקים שקראנו להם חוקים משמעותיים. אתה אמרת חוקים דרמטיים, חוקים מעוררי מחלוקת. מרביתם פשוט נשלחים לפח, או לפחות נכנסים להקפאה עמוקה של כמה חודשים ואולי אפילו שנה. כמובן בראש ובראשונה אנחנו מדברים על חוק הגיוס, שיש שיגידו שהוא התחיל פה את כל המפולת הזאת, למרות שיש שם מסתייגים ואומרים שמדברים בסיבות יותר פרסונליות, אבל חוק הגיוס ככתבו כלשונו, כפי שאמרו ביום ראשון בליכוד, לא יגיע להצבעה. יניר, אבל שנייה, אבל בוא תעשה לנו אולי סדר לגבי חוק הגיוס. הרי יש מועד אחרון שנתן בגץ 15 בינואר. מה זה אומר? שב-15 בינואר חוק גיוס חובה לכולם יהיה על כלל האוכלוסייה, או שהממשלה תבקש ארכה? גם אתה וגם אני, אתמול היינו בישיבת סיעת הליכוד, כשנתניהו החליט פתאום לשאול שאלות. אז אחת השאלות שנשאלה באמת, מה קורה עם חוק הגיוס, ונתניהו אמר, כפי שאתה מבין, זה לא יעבור. והתשובה השנייה הקצרה ואתה יודע, הגבית שלו, אנחנו נבקש עוד ארכה מבגץ. כלומר, המדינה תפנה שוב פעם לבגץ, תבקש ארכה לחוק הנוכחי שאיננו מגייס את כל החרדים, חוק שחוקק בתחילת הקדנציה, ובעצם מעריך את העניין הזה, יגידו, תשמעו, ניסינו להגיע לחוק גיוס חדש, כפי שאמרתם לנו, שוויוני וכן הלאה וכן הלאה, לא יכולנו לעשות זאת, יש בחירות כרגע במדינת ישראל, אנא, הביאו לנו עוד ארכה, וכנראה שבגץ יענה לעניין הזה, ולכן לא יקרה המצב שאתה תיארת עכשיו, שהחוק פג ב-15 בינואר, ופתאום מגייסים את כל בני הישיבות, זה סנריו שלא יקרה, פשוט יהיה עיכוב נוסף, וזה יחכה לקדנציה הבאה, לממשלה הבאה של נתניהו, של ראש ממשלה אחר. כמו תמיד כשמדובר בחוק הגיוס. יניר קוזין, תודה רבה לך. חבר הכנסת אוחנה, הולכים לבחירות, בסוף
זה בעיקר החקירות. ממש לא. אמרתי את זה בשידור שלשום, לפני שידענו שהולכים לבחירות, זה היה רק אתמול. אין תרחיש לפיו אנחנו מגיעים לבחירות גם אם אין במועדן, קרי נובמבר 19, עם כתבי אישום. וכל כך למה? אני אומר את זה על סמך הרקע שלי, כעורך דין פלילי. אני מכיר את התהליכים. הזמן שיקח ליועץ המשפטי לגבש, לתכלל, לעבד את כל ארגזי החומר לכדי החלטה, אם הוא לא מגיש תו אישום, אז בזה זה נגמר. אבל אתה מתעלם ממה שאמר פרקליט המדינה רק לפני שבוע, שכבר מייצים תהליכים, ויש כבר סדר לוח זמנים הרבה יותר קצר, ולכן הוא... נתניהו רוצה להגיע לבחירות בלי החלטה של היועץ המשפטי. אז אני, גם אם הוא מייץ תהליכים לפול 180 קמ"ש, עדיין צריך לאפשר לפי סעיף 60א לחוק סדר הדין הפלילי שימוע. וזה אומר שזו הפעם הראשונה שנתניהו או מי מעורכי דינו מקבלים נייר מחומר החקירה. ואנחנו מדברים על הרבה מאוד ניירות. ולאחר שמקבלים את הניירות הללו, צריכים להעתיק אותם, לשפר אותם, ללמוד אותם, לאבד אותם, כדי לאפשר שימוע. התהליך הזה הוא תהליך של חודשים ארוכים. אז אתה מנסה בעצם להגיד שכל התהליך הזה של הקדמת הבחירות מנותק לחלוטין מהפרשיות של ראש הממשלה? מה, זה לא נמצא ברקע? אני לא מנסה להגיד, אני אומר שהתהליך הזה של הגשת כתב אישום רחוק מאיתנו, אם בכלל הוא יגיע, יכול להיות שהוא גם לא יגיע, זו גם אפשרות, אתה יודע. אבל הוא בכל מקרה רחוק מאיתנו. לא, יהיה כתב אישום, בוא, אם אנחנו ריאליים, אז יהיה כתב אישום. אתה קובע שיהיה כתב אישום? אני לא קובע, אני מעריך הערכה מאוד סבירה, ואתה יודע, על סמך הפרסומים והכותרות שיצאו מרשויות החוק, לא מאיתנו. אז אני לא יודע להעריך, מכיוון שאני בעצמי לא ראיתי אף נייר מחומר החקירה. אני לא יודע להגיד לך אם הראיות הן מגיעות לרף כזה, שוואלה, סיכויי ההרשעה הם ודאיים או קרובים לוודאיים. אני חושב, בעיניי, ממה שאני רואה כאזרח שהוא קצת קצת משכיל בתחום המשפטי, שזה מופרך. כי קח את פרשת 4000. רגע, אז בוא... משפט. אם נתניהו היה מקבל החלטה בניגוד להמלצות הדרגים המקצועיים, היועצים המשפטיים, ראשי האגפים, כל הגוף הזה שהחליט על המיזוג של בזק ויס, אז היו מרימים גבה. היו שואלים אותו, מה זה? אבל הוא קיבל החלטה שממוסמכת, מתועדת. בואו לא ניכנס לפרטים האלה, זה כבר באמת נהיה מסובך מדי. אוקיי. בואו נפנה, בוקר טוב לשר המדע אופיר אקוניס. בוקר אור, שלום לך יובל, שלום אמיר. שלום אופיר, בוקר טוב. מיכל, חברת הכנסת מיכל בירן מהמחנה הציוני תצטרף בהמשך. אני רוצה לשאול אותך, השר אקוניס, רק לפני כחודש דיבר נתניהו על תקיפה ביטחונית רגישה. מה קרה בחודש הזה שעכשיו כבר אפשר ללכת לבחירות? קודם כל, התקופה הביטחונית הרגישה נמשכת, אבל הדבר העיקרי שקרה הוא שאנחנו בעת הודעתו, לפני כחודש, היינו ערב תחילתו של מבצע בצפון, שעדיין נמשך. הוא גם יימשך בתוך מערכת הבחירות, ושלא תהיינה אי הבנה. השאלה שלך, יובל, תקפה לכל יום בתולדותיה של מדינת ישראל. לא, זה לא שאלה שלי, זה טיעון שראש הממשלה העלה רק לפני כחודש. למה לא ללכת לבחירות? נכון מאוד, הטיעון הזה היה מדויק, משום שכמה ימים לאחר מכן נודע לך ובאמצעותך לשאר עם ישראל, שיש מבצע גדול מאוד, לא הנדסי טכני, כפי שאומר שר הביטחון לשעבר. זה בוודאי שיש לו היבטים טכניים והנדסיים, אבל המבצע הזה הוא מבצע גדול, האסטרטגיה של חיזבאללה הייתה ידועה גם לשר הביטחון הקודם, היום ידועה כבר לשאר אזרחי ישראל, אחרים ידעו אותה לאורך כמה שנים, לכניסה קרקעית, לפלישה קרקעית מסיבית, אמיר יודע את זה ודאי כחבר בוועדת חוץ וביטחון, פלישה קרקעית מסיבית לתוך בשלב ראשון היישובים הסמוכים לגדר, יש שם יישובים גדולים ולא קטנים, וכמובן גם לקטנים יותר, ואני חושב שהדברים היום הם ברורים לכל, אפילו לא צריך להרחיב. אני רוצה לשאול, רגע, השר אקוניס, אני רוצה גם להתקדם ולשאול אותך, האם לא מדובר פה גם באיזה סוג של הימור של ראש הממשלה ללכת לבחירות? כי שמענו את כחלון ואת אורלי לוי אבוקסיס, ואולי גם את גנץ, שבעצם אומרים שלא תהיה ממשלה או לא יצטרפו לממשלה אם לנתניהו יהיה כתב אישום. טוב, בוא נתחיל מזה שכל מערכת בחירות היא הימור. אלה הם החיים שלנו במדינת ישראל. לשמחתי הרבה, ואני רואה את זה הבוקר באחד העיתונים, ההימור הזה, אם אכן אלה יהיו תוצאות הבחירות, וזה פחות או יותר, אלה פחות או יותר תהיינה התוצאות, אנחנו משמרים את כוחנו, להערכתי גם נעלה מכוחנו הנוכחי של 30 מנדטים, ואילו המפלגה הבאה בתור, השנייה, לפי הסקר שמתפרסם הבוקר באחד העיתונים, היא פחות ממחצית מן המספר שמביא הליכוד לבד. כן. ולכן, יובל, הדבר הזה יפתח בפנינו כמה אפשרויות. או, כפי שאמר אתמול נתניהו בפתיחת ישיבת הסיעה, קואליציה דומה בהרכבה,
לקואליציה הנוכחית, או אפשרויות נוספות. אני מאלה... מה זה אפשרויות נוספות? מרכיבים... ממשלת לא, אחדות, המחנה הציוני, אני, יש עתיד? לא, לא, זה המשפט הבא שלי. אני לא מאלה שמקימים ממשלה ומרכיבים אותה, לא על פי תוצאות הבחירות בסקרים, ובאופן כללי, לא לפני שהבוחר נותן לנו את המנדט להרכיב אותה. אני כך נהגתי בפעם הקודמת, כן. וכך אני אנהג גם הפעם. אני רוצה ממש במשפט אחד, אנחנו חייבים לסיים. האם לדעתך היועץ המשפטי צריך להקפיא הליכים בתקופה של מערכת בחירות ולא לפרסם החלטות? אני רוצה בשני משפטים. לעניין היועץ המשפטי, אני חושב שבכל מקרה, לנתניהו אין מה לדאוב, משום שכולנו מאמין לגרסאותיו בכל התיקים שלו, ואין בהם, לפי מיטב ידיעתי, הטובה ושיפוטי, שום עניין שצריך להביא את ראש הממשלה לא לכתב אישום, ובוודאי לא לבתי המשפט. ובכל מקרה, okay. ראש ממשלה טוב. בישראל, על פי חוק יסוד הממשלה, הוא ראש ממשלה עד פסק דין חלוט. ואני רוצה... רגע, השר אקוניס, ממש נגמר לנו הזמן. בשני משפטים, לא, בשני לא, משפטים, נגמר... על ראש ממשלה אחר, שבאופן מחוצף, מגיע לא, לכלי התקשורת. זה לא הנושא, השר אקוניס, הנושא אנחנו... הוא... אהוד ברק, אני יודע, בוא, תשאיר את זה אבל לפנליסטים שלנו, שידברו על זה, תן להם גם... הציבור צריך לדעת, במשפט אחד ברשותך, הציבור צריך לדעת שאדם שקשל באופן מחפיר כראש ממשלה, אהוד ברק, בכל התחומים, ונחשב לגרוע ביותר, שבין ראשי הממשלות מאז 1948, מעז למתוח עלינו ביקורת ולהתאים עבודתו מחדש. השר אופיר אקוניס, ממש תודה רבה לך ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם. מיומנות מדהימה שלו שאני חייבת ללמוד, רגע, בוא נ... לא להפסיק לדבר כשחותכים אותי. בוא נציג את חברת הכנסת מיכל בירן, המחנה הציוני, בוקר טוב, מה שלומך? מה את אומרת, בחירות? טוב לכם בחירות למחנה הציוני? אני ממש אתמול בבוקר, שלא היה נראה שיש בחירות, פגשתי מישהי בדרכי לוועדת כספים, אמרתי לה, אני מתה שיהיו בחירות. היא אמרה לי, מה? ועם הסקרים? אמרתי לה, דבר ראשון, התחושה הזאת, שיהיו... חודשים שימרחו כמו מסטיק, הכנסת כבר מזמן על מזוודות, שאי אפשר לעשות שום דבר רציני, שאי אפשר להעביר כלום בוועדת כספים, אי אפשר להעביר חוקים, אני שמחה שאנחנו יוצאים לדרך, ואני גם די אופטימית. תראי, אני רוצה, אתמול שמעתי את יושב ראש המחנה הציוני וגבאי, הייתי אתמול בישיבת עשייה שלכם, אומר בעצם שהבחירות האלו הן ראש בראש, גבאי מול נתניהו. וכשמסתכלים על הסקרים, זה נראה שהדברים שלו קצת מנותקים מהמציאות. תראה, המפלגה הכי גדולה בישראל זה אנשים שרוצים שינוי. ושוב, אגב, מחבבים, לא מחבבים את נתניהו, רוצים שעשר השנים שהוא כיהן כראש ממשלה יסתיימו, בהנחה שמשהו לא עשה בעשר שנים, האלו הוא כבר לא יעשה בבאות. ובסוף, כשרואים את ילפיד, מוכן לשבת עם נתניהו בממשלה, אז בסופו של דבר החלופה היחידה היא המחנה הציוני, ואני מאמינה שככל שהזמן יתקדם, זה ייראה גם... המחנה הציוני כמו שהוא היום, או שהמחנה הציוני עם חבירה, עם איזושהי אחדות, עם מפלגות פוליטיות אחרות? כי כרגע אבי גבאי לא מספק את הסחורה. כמובן שעובדים גם על חיבורים נוספים של אנשים ואישים. עם מי? אבל אתה מכיר את זה. עם מי חבר הכנסת בירן? אם הייתי אומרת לך את זה עכשיו, אז הרי מן הסתם זה לא עובד ככה, ואתה יודע את זה. בסוף עכשיו, כשהוכרזו בחירות, כל מי שמשחק את המשחקים של נדמה לי, לא נדמה לי, אני רץ, רצה, לא רץ, כולם יצטרכו לקבל החלטות, יעשו את השיקולים שלהם. כמובן שהמטרה שלנו היא גוש כמה שיותר רחב כדי להחליף נתניהו. חבר הכנסת אמיר אוחנה, הראש לכם אמנם ב-9 באפריל, אבל לפני זה יש לכם פריימרי, שזה גם ויה דולורוזה לא קטנה לעבור את המערכת הבחירות הזו. אמרת בצדק, מרחץ דמים, זה אכן הולך להיות כך. יש שיטה אצלנו בליכוד שאנחנו כן רוצים להכניס דם חדש מהמחוזות, חברים חדשים לרענן. המשמעות היא שמתוך 30 הח"כים המכהנים... כמה יצטרכו ללכת הביתה משהו כזה? סדר גודל של שליש. של 10 ח"כים יצטרכו ללכת הביתה. יצטרכו ללכת הביתה, וכל אחד נאבק על מקומו, ומן הסתם זה לא תמיד יהיה יפה ונעים. אבל בסדר, זו הפוליטיקה, גם מיכל ידע. אז רגע, אתה מכין עכשיו, מה אתה עכשיו לקראת פריימריז? מה אתה מכין? רשימות חיסולים, רשימות מומלצים, רשימות הבטחות? הרבה פחות חשוב ממה שזה נראה. זה לא, זה לא. למרות שאצלכם יש יותר דיוק. לא, אני אגיד לך מה. תכף נשאל גם איך זה יצא. גם, אני חושב, מיכל תסכים, הפריימריז מתחיל ברגע שהפריימריז מסתיים. אתה כל הזמן צריך להיות מחובר אל הציבור, מחובר אל פעילים, אל חברי המרכז, אל הסניפים, ולדעת מה קורה בשטח, וכמובן לזכות באמונם שוב. ואחרי קדנציה הראשונה, איזה מקום אתה רוצה להגיע, שואף להגיע בפריימריז? אני מקווה להיות ב-20 הראשונים, זה... ב-20 הראשונים? כן.
אין לך יומרות לסירייה ו... 20 ראשונים, זה מקום טוב בכנסת הבאה. כן, חברת הכנסת מיכל בירן. שתדע לך שהם במחקר בלתי פורמלי שערכתי, מודעות עצמית היא לא תכונה שעוזרת בפוליטיקה, ונראה שדווקא אנשים שחושבים שהם חייבים להיות תמיד בטופ, איכשהו זה משרת אותם, ככה הטיפ זה, אבל אני איתך ב... תראי, חבר הכנסת אוחנה סיפר פה שכשליש מסיעת הליכוד ימצא את עצמה בחוץ. אצלכם המצב הרבה יותר חמור, יש 24 מנדטים. דעת, יובל, אני ממש זוכרת איך לפני 4 שנים ניגשו אליי אנשים, אמרו, באמת, עצה טובה של חברים, חבל על הכסף, אל תרוצי בפריימריז, יש לכם 10 מנדטים בסקרים. בסוף רוברט טיבייב נכנס לכנסת עם 1,000 קולות, כי אנשים חשבו שהמקום הזה לא ריאלי, וגם בליכוד היו כמה מקרים כאלה. אי אפשר לדעת. ובניגוד למה שהשר אקוניס אמר, לא הייתה פה מערכת בחירות שלא היה בה איזה גורם מפתיע, ה-30 מנדטים שלכם, ה-19 בפעם הקודמת של יש עתיד, אי אפשר לחזות מערכות בחירות 3 חודשים לפני, אי אפשר. טוב, צריך לספר לאבי גבאי ולחברי המחנה הציוני, אם כבר מדברים על מודעות עצמית, שהבחירות הן ל-9 באפריל, לא ב-1 באפריל. ולכן, אני חושב שה... אוקיי. אני רוצה להגיד על... רגע, תכף נחזור. אז חברים, הסקרים שצריך להיות זהירים איתם, בכל זאת משקפים איזה אמון שהציבור כן נותן בשלטון של נתניהו. אז רגע, שנייה, אנחנו תכף נחזור אליכם, בואו נעשה רגע איזושהי הפסקה קצרה, כי אנחנו רוצים גם לבדוק באמת מה ההשלכות המשפטיות על מערכת הבחירות הזאת. בוקר טוב לפרופסור אביעד הכהן, מומחה למשפט חוקתי. בוקר טוב לכם ולכל הציבור הזה. פרופסור הכהן, אני רוצה לשאול אותך בכלל ברמה הפורמלית, החוקית, יש בתקופת בחירות איזושהי מניעה של רשויות החוק, או במקרה הזה של היועץ המשפטי לממשלה, לעכב מפרסום החלטות או המלצות? אז כאן התשובה היא קודם כל חיובית, יש צריך להבחין כאן בין דברים פורמליים לבין מה שקורה בפועל. מבחינה פורמלית, כבר לפני הרבה מאוד שנים, לפני כ-13 שנה, יצאו הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, שמרות את הדבר הבא. אם עדיין לא נפתחה חקירה, אז צריך להיזהר מאוד מפתיחת חקירה במערכת, בתקופת מערכת בחירות, מכיוון שהדבר הזה עשוי לשמש כלי בידי יריבים פוליטיים לחיסול חשבונות עם יריביהם. לעומת זאת, כאשר יש חקירה שכבר מתנהלת, אז אין שום מניעה לא להמשיך אותה, וגם כאשר היא מסתיימת, לפרסם את ההמלצות, אלא שהדבר הזה רק צריך לעבור איזושהי ביקורת של יועץ משפטי לממשלה לפני הפרסום. במקרה, כמובן, אם מדובר בראש ממשלה, אז בכל מקרה זה היה עובר גם את העין שלו. אז זאת התיאוריה. בפועל אני מעריך שלא יהיו המלצות, גם אם כל הבדיקה של היועץ המשפטי לממשלה לגבי המסקנות של החקירה שנעשתה תסתיים, אני מעריך שהוא לא יפרסם את המלצות שלו לפני הבחירות. הוא כבר אמר אתמול משהו בכיוון הזה, שאם זה יסמוך מדי לבחירות, הוא לא יעשה את זה כדי שזה לא ישקיע על מערכת הבחירות. אז צריך להבחין פה שוב בין התיאוריה לבין מה שקיע בפועל. פרופסור אביעד הכהן, אז יכול להיות בעצם שנתניהו מרוויח פה, מרוויח זמן, כי הוא ניגש למערכת בחירות, בלי שבעצם הציבור ידע אם תהיה החלטה להגיש נגדו כתב אישום. זאת שאלה מעניינת. יש לא מעט אנשים שחושבים שנתניהו דווקא יהיה מעוניין שיהיו המלצות, ואגב, גם אם הם לא יהיו, יכול להיות שאנשים שלא, כמה שנשמע משונה, ידליפו את זה, כי זה יכול להוסיף לו מנדטים. אני רק רוצה להזכיר לכולנו שאריה דרי בבחירות, אחרי שהוא הורשע, לא כשהיו המלצות, אחרי שהוא הורשע, ש"ס זכתה למספר המנדטים הגבוה ביותר בתולדותיה, 17 מנדטים. ככה שלא ברור למי זה יעזור, ואני לא אתפלא, גם אם לא יהיו המלצות, שאחד מהאינטרסנטים, בין אם זה אנשים מתוך הפרקליטות או המתנגדים של נתניהו, או נתניהו עצמו, יפרסמו את זה, כי הם יחשבו שזה עוזר להם בקלפי. אני מניח שלא היית מתחלף, אבל נגיד עכשיו עם היועץ המשפטי לממשלה, שעל כתפיו יושב התיק הכבד הזה. לא הייתי מתחלף איתו, לא היום ולא בשום תקופה אחרת. התפקיד של היועץ המשפטי לממשלה הפך להיות ב-20 השנה האחרונות משהו בלתי אפשרי. כל מה שהוא לא יעשה, ולא משנה מה שהוא יחליט ומה שהוא יעשה, תמיד יתקיפו אותו, תמיד יאמרו שהוא פועל משיקולים זרים. זה תפקיד שלמעשה הפך להיות כמעט בלתי אפשרי מבחינה ציבורית. כמובן שברמה האישית אני מעריך שהוא יקבל את ההחלטה לפי מיטב שיפוטו, משיקולים ענייניים, אבל מבחינה ציבורית, כל מה שהוא לא יעשה, הוא יזכה לביקורת ולביקורת נוקבת. פרופסור אביעד הכהן, בוקר טוב, תודה רבה לך. חברים, כן, תגובה באמת על הנושא הזה, חברת הכנסת בירן, ואחר כך גם אתה... אני רוצה רגע, קטעת אותנו בזה מילה אחת לאמר. הישראלים הוכיחו שוב ושוב שהם לא אוהבים זכיחות, והם לא אוהבים את חטא היוהרה. כשאנחנו חטאנו בזה, שילמנו מחיר ובגדול. אני רק אומרת שמי שפה חוטא בחטא הזה עכשיו... זה כבר טיפ שני שאני מקבל לבוקר. כמה טיפים. בסדר? נפגש אחרי הבחירות, נראה אם הטיפים האלה... לצערי הרב אני מסכימה, כן, עם אביעד הכהן. אני לא חושבת שאפשר לחזות
באופן ברור, האם המלצות כאלה היו תורמות לו או מפריעות לו, אבל לשמחתי הרבה נראה שזה לא קשור למערכת הפוליטית, וממש כששמענו מהמערכת המשפטית, העניינים שם... לא, אבל השאלה, את חושבת שהיועץ המשפטי לממשלה צריך לנהוג באופן מיוחד בגלל הבחירות? זאת אומרת, גם אם יש לו החלטה או המלצה, הוא צריך להקפיא את התהליך הזה? אני חושבת, הדבר שאני באמת לא מקנה בו, אני חושבת שיש הבדל. אם ההמלצה קיימת עכשיו, 3 חודשים לפני בחירות, אני חושבת שהוא צריך כן לפרסם אותה. אם הם יגיעו בקצב המקצועי שלהם להחלטה שבועיים לפני בחירות, גם אני אגיד שזה, יש בזה איזשהו טעם לפגם, כמו שלא נהוג לפרסם סקרים בה, ולא אי אפשר להיכנס לבתי ספר מאוד קרוב לבחירות. כשמתקרבים מאוד, זה מעלה שאלות. חבר הכנסת אוחנה, אומר פרופסור אביעד הכהן, שדווקא אם יהיו החלטות, או יהיה פרסום או הדלפה, זה עוד עלול לעזור לנתניהו, כמו שקרה לארי דרעי עם ש"ס, עם ה-17 מנדטים. בבחינת ככל שיענו, כן ירבה וכן יפרוץ. תראה, עד עכשיו, עם החקירות, זה אכן נראה כך. כלומר, לא רק שהחקירות לא פגעו בנו משמעותית, אנחנו שומרים על כוחנו, על פי חלק מהסקרים אפילו מתחזקים. אני לא רוצה, אני לא פרשן פוליטי. אני כמובן לא יודע לחוות דעה האם זה, אם בכלל תהיה המלצה לכתב אישום, כי אתה יודע, זה לא גיוון, זה לא נתון מאליו. אגב, זה לא המלצה, זה כבר החלטה. לא, לא, זה עדיין לא החלטה, משום שלפני שהיועץ המשפטי מחליט, הוא חייב לאפשר שימוע. שימוע, אבל הבנתי. אבל זה בכל מקרה הוא הערכה האחרונה. וזה במידה והוא מחליט שיש אפשרות להגיש כתב אישום. יכול להיות שהוא יחליט שאין מקום לכתב אישום, היו דברים מעולם, ובזה תסתיים הסיפור. למרות שככל שאנחנו, שוב אגב, לפני שבועיים הסכמתי איתך על הערכה, ככל שאנחנו מתקדמים, ועוד דרגות בדרך מגיעים למסקנה שלפחות ב-2004 נראה שלא תהיה דרך לצאת מכתב אישום, אני חושבת שה... הקירות סוגרים לנתניהו. טוב, בוא נשים רגע נקודה, ודיברנו על העניינים המשפטיים, בוא נדבר גם על העניינים הכלכליים. בוקר טוב לכלכלן שלמה מעוז. בוקר טוב לך. שלמה מעוז, כמה זה עולה לנו כמו ששואלים בסוף בשורה התחתונה? זה עולה הרבה, זה גלים שבאים מדי כמה שנים, פעם האחרונה זה 2011, ב-2008, ב-2001, 1998, ונחזור לאחור. בארצות הברית אפשר לספור גם 200 שנה אחורה. אני שואל כמה עולה לנו מערכת הבחירות. הבחירות, כן. הבחירות יעלו לנו, יעלו, יכולות לעלות כמה, קרוב אפילו למיליארד שקל. אני אתאר לי אפילו יותר, אבל זה בסדר, זה חפם בארבע שנים, ואנחנו בעצם משלמים את המחיר, זה סביר. ככל שזה היה מתארך יותר, אם היו ממשיכים ודוחים את מועד הבחירות על רקע האווירה, זה היה עולה אולי עשרות מיליארדים למשק, דברים שאתה לא יכול לספור ולא יכול לראות. בעצם היו צריכים לגשת את הבחירות מהר ככל שאפשר, כדי לחזור ולייצב את המשק לאחר מכן, וזה מה שיהיה אחרי הבחירות. יעלו מיסים ויצמצמו את השירותים, כי אנחנו במצב קצת, בוא נגיד, על הקצה. אז זהו, אני רוצה לשאול אותך באמת על הסיפור הכלכלי, שנתניהו מתהדר בכלכלה מצוינת של מדינת ישראל, וגם אנחנו חווים בשבועות, בימים האחרונים, ירידות שערים, חששות מפני קריסת המשק. איך זה ישפיע באמת על מערכת הבחירות? זה משהו שצריך להדאיג את נתניהו, יותר את שר האוצר כחלון? אין קריסה של המשק. המשק הישראלי הוא מן הטובים והחזקים ביותר בעולם. יש מעט מדינות במצבה הטוב של ישראל, בעיקר בזכותו של ענף ההייטק, אבל אנחנו על סיפו של מצב שאנחנו, הגרעון שלנו גדל. יש דבר אחד שאף אחד לא שם לב אליו, שהמניות של ההייטק בארצות הברית נופלות, ועיקר המשק הישראלי מסתמך היום על ההייטק. ואם ההייטק האמריקאי מתרסק, וזה מה שקורה כרגע, המניות שלו מתרסקות, היכולת שלנו לעשות אקזיטים, זאת אומרת, למכור חברות לאמריקאים של ההייטק ישראלי, יפחתו בשיעור ניכר, ואז יהיה פחות כסף לאוצר מתעשיית ההייטק. רק לסבר לך את האוזן, הייצוא הישראלי, בין 44 ל-50% מהייצוא הישראלי זה הייטק. זאת אומרת, אנחנו מוטי הייטק בצורה מובהקת. ולכן זאת תהיה בעיה. דבר שני ששאלת לגבי השר, שר האוצר, כך לא ראש הממשלה, אם הציבור, אם המשבר כרגע, בשוקי המניות בעולם, יימשך, ותחושת האי-סביעות של הציבור תימשך, ללא ספק זה יפגע
נגיד בשר האוצר כחלון, למרות שזה לא קשור אליו כרגע, אבל התחושה של אי ביטחון כלכלי כרגע, שחלק מה... כן, טוב, אנחנו, סליחה שלנו, שלמה, אתה איתנו? כן. בסדר, אז אנחנו באמת נסיים עם הדברים האחרונים שאמרת לגבי ההשפעות הכלכליות על מערכת הבחירות. תודה רבה לך, חברים, אנחנו חוזרים אליכם. אני כל כך לא אוהבת השאלה הזאת, כמה זה עולה לנו. לא, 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 זה לא. כמה תזבזנו על חינוך השנה. קודם כל, צריך לומר שהבחירות עכשיו מתקיימות אחרי 4 שנים, שזה בסדר גמור, זה כבר לא אחרי שנה וחצי, שנתיים שהיה. עוד יקום חק חרוץ ויציע חוק לביטול הבחירות כדי לחסוך כסף למשק. לא, לא, זה מחיר הדמוקרטיה, זה בסדר גמור. יש עלות לבחירות, אבל השאלה הזאת רק נובעת מעצם הסקרנות, כמה עולה מערכת הבחירות בישראל. אין לנו ביקורת על זה. לא, אבל הדבר החשוב הוא שבאמת בגלל שמערכת הבחירות הזו כל כך מהירה, היא חוסכת מאיתנו כלכלת בחירות. קצרה, נכון, קצרה. חוסכת למשק ולמדינה המון כסף. כלכלת בחירות, אתה יודע, אפשר להגיד שכל החצי שנה האחרונה, אולי השנה האחרונה הייתה כלכלת בחירות. ידענו שהולכים לבחירות. תראה, אפשר להגיד שכל ממשלה ששולטת רוצה לקבל את קולות האזרחים, ולכן היא פועלת למענם. ובכל זאת, שלטים של כחלון עם נטו כחלון, אני חושבת שעוד לא נראו לפני זה, לפחות לא שאני מכירה, שלא במערכת בחירות, שנראים ממש ממש כמו קמפיין בחירות, ומה שקורה במחיר למשתכן ברחבי הארץ, זה שהוא פיזר הבטחות לפרויקטים שבכלל עוד אין להם היתרי בנייה, ובכלל התכנון שלהם לא מתאים למחיר למשתכן. יש פה כלכלת בחירות מאוד ניכרת. טוב, אני רוצה באמת להסתכל רגע מעבר לתשעה באפריל, יום אחד אחרי הבחירות. אמר אתמול ראש הממשלה שהקואליציה הנוכחית תהיה הבסיס גם לקואליציה הבאה. אתה חושב שזה נכון, חבר הכנסת אוחנה, להמשיך באותה קואליציה שמכהנת גם היום? כי זו קואליציה מאוד מאוד בעייתית. לי יש תקווה שהחרדים, גם אם יהיו חברים בקואליציה הבאה, לא יהיו לשון המאזניים. ויש תקווה כזאת, כי אני חושב שיש שורה של נושאים, של עניינים בנושאי דת ומדינה, שיש קונצנזוס רחב. מה זה דת ומדינה? קודם כל חוק הגיוס, א' ב', שאתם לא מצליחים להגיד על החרדים? גם זה, גם זה, אבל גם בנושאים אחרים, יש איזה קונצנזוס רחב. זכויות להט"ב. לא מוחלט, נכון. שיש קונצנזוס בחברה הישראלית. קונצנזוס רחב, נכון. ולכן אני הייתי רוצה לראות... אתה היית רוצה לראות את יש עתיד או המחנה הציוני בממשלת אחדות? הכל תלוי במחיר. אם המחיר של הדבר הזה... עזוב, הנטייה... מה זה עזוב? לא, אני שואל אותך ברמה... זה בסדר, אנחנו לא עומדים בתור הזה. רגע, שנייה, תכף נשאל אותך... אני עונה לך חד משמעית. אם המחיר של הצטרפות של מפלגות שהיום באופוזיציה לקואליציה הוא, למשל, הקמת מדינה ערבית 22 במספר בלב ארץ ישראל, התשובה שלי חד משמעית, לא. השאלה היא, במסגרת המסע ומתן, מה תהיינה הדרישות? אני לא יכול לענות לך ככה תשובה קטגורית. כן, חברת הכנסת מיכל בירן. אנחנו מרגישים שיש רוחות של שינוי באוויר. אני חושב שזה ניכר מאוד בבחירות המוניציפליות. אנשים, אגב, זה לא תמיד הלך לאותו כיוון, אבל אנשים רצו שינוי. כשאתה חושב, אם מישהו היה אומר לך שאליזה בלוך, אגב, סקרים. לפני 5 שנים נפתלי בנט עמד איתה, הודיע שהיא המהפכה בציונות הדתית, בסוף ראה סקר לא מחמיא שלה, השאיר אותה לבד עם כל החובות מנהלת בית ספר. היא הביאה למצב שגם חרדים הצביעו לה, אישי, לא מהזרם שלהם, כי הם רצו שהחיים שלהם יהיו יותר טובים. אני חושבת שאנחנו מביאים רוחות של שינוי. אגב, לא ידענו שהבחירות הולכות להיות כל כך מהר. הצגנו השבוע תוכנית בריאות שתקצר תורים, אחרי שגבא הסתובב ב-16 בתי חולים ברחבי הארץ, ראה את זה בעיניים? טוב, אני מאמינה שזה... אני רק מסכים עם דבר אחד, בכל זאת, שהסקרים, דבר שסגר אותם מאוד בזהירות, לפי הסקרים ציפי ובוז'י ברוטציה על ראשות הממשלה, בעניין הזה אני מסכים איתך לחלוטין. והילרי קלינטון בבית הלבן. אני מסכים איתך לחלוטין. סקרים, נכון. בוא נצרף אלינו את חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון מכולנו. בוקר טוב. בוקר טוב. אני רוצה קודם כל לשאול אותך, באמת מבחינת כולנו, שר האוצר כחלון, עיתוי הבחירות לא משהו. דווקא שר האוצר כחלון אמר כבר לפני מספר שבועות, אנחנו צריכים לצאת לבחירות בקונסטלציה הנוכחית שנוצרה, קואליציה צרה של 61, בשנת בחירות, זה באמת קרקע פוריה, הרבה מאוד ניסיונות לסחטנות פוליטית, מגזרים שונים שינסו למשוך, מפלגות שמייצגות מגזרים שונים שינסו למשוך כל אחת לכיוון שלה. כבר לפני מספר שבועות המליץ לצאת לבחירות, ואני שמחה שראש הממשלה קיבל את זה, אומנם את, ביחור, כן. אבל קיבל את זה. את מאמינה, חברת הכנסת שאשא ביטון, שמשה כחלון, שכולנו יכולים לחזור להישג של הבחירות האחרונות עם 10 מנדטים, הרי כרגע בסקרים, אפרופו סקרים, המצב שלכם לא מזהיר. תראה, יובל, בבחירות הקודמות המצב שלנו בסקרים היה עוד פחות טוב, והגענו 10 מנדטים. אני בטוחה שבחשיפה של העשייה של מפלגת כולנו בקמפיין הנוכחי, אנחנו אפילו נצליח להיות חזקים יותר. כי בוא נסתכל רגע על המציאות.
אין מפלגה אחת בכנסת ישראל שיכולה לעמוד ולהציג כל כך הרבה הישגים למען האזרח, מהקטן הפעוט ועד הקשיש, דרך זוגות צעירים, דרך חיילים, דרך נכים, דרך כולם בעצם, כמו שמפלגת כולנו מציגה. אני יכולה למנות שורה שלמה של הישגים, אני לא בטוחה שיש מפלגה שיכולה למנות אפילו לא חלק מזה. בסדר, אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה. היית מעורבת כמובן בחוק שעבר אתמול בכנסת בנושא הצבת מצלמות. יזמתי את החוק הזה בפעוטונים ומעונות היום. ואני רוצה לשאול אותך באמת אם החוק הזה, אין פה בעיות משפטיות שקשורות בצנעת הפרט, או שקשורות, אני יודע, בפריצת סייבר לכל מיני מקומות כאלה שיהיו תחת, מרושתות במצלמות כאלו. תראה יובל, נלחמתי בשיניים בשביל החוק הזה בשנתיים האחרונות, וכל הסוגיות החשובות שאתה מעלה הן סוגיות שנידונו גם לאורך כל התקופה הזו, ואגב מנעו בהתחלה את קידום החוק. כמובן שיחידת הסייבר הייתה שותפה, היחידה להגנת הפרטיות, משרד ראש הממשלה, משרד המשפטים, אנשי מקצוע, משטרה, כולם היו שותפים בתהליך. אנחנו יצרנו בעצם חוק שהוא מאוזן גם מבחינת החובה שלנו להגן על הילדים, ולצד זה לשמור על הפרטיות של מי שבא בשערי הגן, כך שאנחנו בהחלט נתנו מענה ראוי, ולא בכדי שנתיים לקח כדי לקדם את זה, ואני שמחה שזה מאחורינו. חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, תודה רבה לך ולהתראות. אנחנו ממש מסיימים, משפט אחד לסיכום של כל אחד מכם. יום דרמטי שהתחיל אתמול בכנסת, יודעים לפחות את המועד האחרון, 9 באפריל, חבר הכנסת אוחנה. חודש אינטנסיבי שהולך לעבור עלינו בעצם בניסיון לרכוש את אמונם של כמה שיותר מהחברים של המפלגות שלנו. אני מקווה שהם יראו לנגד עיניהם את טובת התנועה, את טובת מדינת ישראל, ויבחרו נכון. חברת הכנסת מיכל בירן. שממש אותה מחשבה גם במיקרו וגם במקרו. אני גם מקווה שברמה האישית בפריימריז, זה שש שנים אני כבר משמשת כקול של העובדים בכנסת, של העובדות הסוציאליות, של העוזרים המשפטיים, של השופטים. כל מי שליוויתי אותם במהלך המאבקים האלה, אני מקווה שיאפשרו לי להמשיך ולהיות הקול שלהם גם בכנסת הבאה. ואני מקווה שזה גם מה שיקרה למפלגת העבודה, שאזרחי מדינת ישראל שרוצים שינוי, ייתנו לנו להוביל את הבחירות הללו. חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, חבר הכנסת מיכל בירן מהמחנה הציוני, תודה רבה לכם שהייתם איתנו. מיד אחרינו ועדת העבודה והרווחה והבריאות, סיכום פעילות ועדת המשנה לקידום הבריאות. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. בוקר טוב כנסת, יום טוב לכולם.